מובילה. כן, בטח, מי את שתגידי? את בכלל לא מדורגת. כמה בוגר מצדך. דני, זה חלומי, 117, הצלחת לעלות 4 מקומות ביום אחד. אין ספק שהרווחת נשיקה גדולה מג'ולי. די, זה כאב. תפסיקי כבר להרטיב את המסך. אני לוחם בקוגן, אני לא חבר שלך. וואו, זאת רמה של גן ילדים. תראה להם, דני, אני תמיד אהיה המעריצה הכי גדולה שלך. דן, אני מציע שתתרכז עכשיו בשון. הוא מדורג במקום הראשון ובעוד כמה שנים תוכל לעקוף אותו. מה, כמה שנים? בטח יש אפשרות להזמין אותו לקרב מהר יותר, נכון? אני בטוח שיוכל לנצח אותו. אני לא רוצה להשוויץ, אבל אף אחד לא יתקרב אפילו לניצחון מולי. כדאי שתיזהר, שון, כי בקרוב אני מתכוון להפיל אותך. אין דבר יותר קל מלהגן על התואר שלי מול החובבנים האלה. אני צריך יריב רציני. אחד שמבין את הכוח שנמצא במימד וסטרויה. לא רק בן האדם המכונה דן היה מבין שהבקוגן הוא לא רק משחק. קרב גדול עוד יותר מתנהל בעולם שלי, וסטרויה. יקום שמתקיימים בו 6 עולמות. כל אחד בעל כוח משלו. עולם האדמה שנקרא סאבטרה. עולם האור, האוס. עולם החושך, דארקוס. אקוורס, או מה שאנשים מכנים עולם המים. עולם הרוח, ונטוס. ועולם האש, פיירוס. נגה, חכה! אל תפריע לי, דאגו. למה אתה נחוש כל כך להשיג את כל העוצמה הזאת, נגה? אתה יודע שבסוף זה רק יוביל להרס המוחלט שלך. שקט! אין לך מושג מה אנחנו מרגישים באמת. אתה לא יודע כלום על העולם שלנו. אני מניח שאתם אלה שקידמתם את האיש המכונה מייקל. הייתי רוצה לדעת, איפה הצלחתם למצוא אותו? אתה יודע מה זה. זה שם! כן! הוא מוביל אל מקור כל הכוח! לאן? אל המימד של וסטרויה! וסטרויה! אני רוצה קרב חוזר! מה הסיפור שלך? אתה אוהב להפסיד? תשתוק כבר! או שנילחם או שהאגרופים שלי ידברו בשמי! כן! בקוגן! תחזירה! בוא נעשה את זה! קרב בקוגן! בקוגן, עמוד! או לא! תגיד, איך הצלחת פתאום להשיג יצור מדארקוס? תחשוב על זה, ילד מעצבן! מה דעתך לקרוא לי אדון דארקוס? עשה לי טובה, השם היחיד שמתאים לך הוא אפס מאופס. נמאס לי ממך! אנחנו עושים את זה או מה? כן, רק תן לי רגע, בסדר? במה כדאי לי להגיב? משהו גדול או קטן? אני יודע! לוחם בקוגן! בקוגן, עמוד! באמת, אתה צוחק עליי? זה כל מה שיש לך? היי, אף פעם לא סיפרו לך שהגודל לא תמיד קובע? זו הלוויה שלך! אני אסלק את המעצבן הזה אחת ולתמיד! בקוגן, קרב! דארקוס, סטינגלש, עמוד! רמת עוצמה של דארקוס סטינגלש 330G, רמת עוצמה של סאורוס 280G. נראה לי שאני צריך להגביר את העוצמה. קלף שער בקוגן, טח! עוצמת סאורוס עולה ל-310G.
לא, זה לא נראה טוב. אם לא אמצא דרך לחזק את סאורוס ב-20 או ביותר, היצור שלי גמור. איך ההרגשה לחטוף בעיטה הגונה בישבן? היי, הקרב הזה עוד לא נגמר. כן, הגעתי אל מרכז היקום. מדהים! הנה הם, שני הכוחות המנוגדים, נצח ודממה. הם שומרים על איזון היקום. אם אצליח לספוג את האנרגיות האלה, אוכל להתאחד עם הלג'י, ויחד נוכל לכבוש את כדור הארץ ואת וסטוריה. הכוח! אני מרגיש את הכוח! מצוין! הכוח! הכוח האינסופי שנבנה בתוכי! לא! מה קרה? עומס יתר של אנרגיה שלילית? אני לא שולט באיזון! יותר מדי? יותר מדי? לא! אין מספיק אנרגיה חיובית! מאבד שליטה! לא! מה קורה? נגה! זה בטח בגלל נגה! מה דארקוס בקוגן עושה במרחב פיירוס? וואו, זה ממש מוזר. זה כאילו מימד חדש ממלא את הבקוגן שלנו בעוצמה נוספת, ממש באמצע זירת הקרב. למה לבקוגן שלי יש להבות גדולות יותר? אף פעם לא ראיתי דבר כזה. הבקוגן שלי הרבה יותר חזק. זה היה ממש מוזר. מספיק עם השטויות! בוא נגמור את הקרב הזה! דארקוס, סטינגלש, גו! היי, שוג'י! מה קרה לדיבורים שלך? אתה מפחד שהסטינגלש הרזה שלך לא יעמוד בלחץ? קלף פקודה! קרב רביעיות, אפל! עכשיו! תתכונן, שוג'י, כי עוד כמה יצורי בקוגן הוזמנו למסיבה שלנו. קלף היכולת שלי משתנה. אוי! וואו, זה קלף דרגונויד, לא? וואו, אלה בדיוק אותם יצורים שראיתי בחלום שלי. אתה מוכרח להתעשת. מה? מי אמר את זה? זה היית אתה? קורע הפחד, צא מזה! האנרגיות של ליבת הדממה השתלטו על כוחות ההיגיון שלך. אין מצב שאני מדמיין את כל זה. העוצמה שלו גוברת. דרקון מחוזק! אתה בסדר? הפסדתי שוב! אני לא מבין. חשבתי שבקוגן הוא רק משחק. יש כאן עוד משהו, ואני מוכרח לגלות מה זה. בסדר, אם אתה בפנים דבר אליי, כי אני רוצה להבין מה קורה כאן. באמת, אין לזה טעם. זה בסך הכל משחק. אבל שמעתי, אני בטוח ששמעתי אותו מדבר. נכון? נו טוב, אני סופית ירדתי מהפסים. אבל אני בטוח ששמעתי אותו. לא חשוב. אבל, כיוון שאתה דרגונויד, אני אקרא לך דרגו. יופי. זה השם שלך, ידידי, תתרגל אליו. וואו, לרגע חשבתי שהוא באמת מדבר. אני צריך להפסיק לאכול כל כך הרבה מתוק. טוב, הגיע הזמן להתחבר לרשת. להתראות, דרגו. דן, התחברת! היי חבר'ה, אתם לא תאמינו למה שאספר לכם, אבל נלחמתי מול בחור בשם שוג'י ושמעתי את הבקוגן שלי מדבר אליי. אין מצב, גם אתה? מה זאת אומרת, רונו? עוד מישהו שמע אותם? כדאי לך להיכנס לאתר הרשמי של בקוגן, כולם מדברים על זה עכשיו. וואו!
הוא באמת דיבר! וואו, בעולם הבקוגן הזה יש הרבה יותר ממה שחשבנו. בפרק הבא של לוחמי הבקוגן, אני מנסה לגרום לדרגו לדבר בבית הספר. אבל אני רק מסתבך בצרה עם המורה. היא לא מבינה. היא חושבת שדרגו הוא רק צעצוע. ואם זה לא מספיק גרוע, בחור בשם מסקרייד מופיע ומעיף את הבקוגן של כולם אל מימד האבדון. מובילה. כן, בטח, מי את שתגידי? את בכלל לא מדורגת. כמה בוגר מצדך. דני, זה חלומי, 117, הצלחת לעלות 4 מקומות ביום אחד. אין ספק שהרווחת נשיקה גדולה מג'ולי. די, זה כאב. תפסיקי כבר להרטיב את המסך. אני לוחם בקוגן, אני לא חבר שלך. וואו, זאת רמה של גן ילדים. תראה להם, דני, אני תמיד אהיה המעריצה הכי גדולה שלך. דן, אני מציע שתתרכז עכשיו בשון. הוא מדורג במקום הראשון ובעוד כמה שנים תוכל לעקוף אותו. מה, כמה שנים? בטח יש אפשרות להזמין אותו לקרב מהר יותר, נכון? אני בטוח שאוכל לנצח אותו. אני לא רוצה להשוויץ, אבל אף אחד לא יתקרב אפילו לניצחון מולי. כדאי שתיזהר, שון, כי בקרוב אני מתכוון להפיל אותך. אין דבר יותר קל מלהגן על התואר שלי מול החובבנים האלה. אני צריך יריב רציני. אחד שמבין את הכוח שנמצא במימד וסטרויה. לו רק בן האדם המכונה דן היה מבין שהבקוגן הוא לא רק משחק. קרב גדול עוד יותר מתנהל בעולם שלי, וסטרויה. יקום שמתקיימים בו 6 עולמות. כל אחד בעל כוח משלו. עולם האדמה שנקרא סבטרה. עולם האור, האוס. עולם החושך, דארקוס. אקוורס, או מה שאנשים מכנים עולם המים. עולם הרוח. נמאס לי ממך! אנחנו עושים את זה או מה? כן, רק תן לי רגע, בסדר? במה כדאי לי להגיב? משהו גדול או קטן? אני יודע! לוחם בקוגן! בקוגן עמוד! באמת, אתה צוחק עליי? זה כל מה שיש לך? היי, אף פעם לא סיפרו לך שהגודל לא תמיד קובע? זו הלוויה שלך! אני אסלק את המעצבן הזה אחת ולתמיד! בקוגן, קרב! דארקוס, סטינגלש, עמוד! רמת עוצמה של דארקוס סטינגלש 330G, רמת עוצמה של סאורוס 280G. נראה לי שאני צריך להגביר את העוצמה. קלף שער בקוגן, פתח! עוצמת סאורוס עולה ל-310G. לא, זה לא נראה טוב. אם לא אמצא דרך לחזק את סאורוס ב-20 או ביותר, היצור שלי גמור. איך ההרגשה לחטוף בעיטה הגונה בישבן? היי, הקרב הזה עוד לא נגמר. כן, הגעתי אל מרכז היקום. מדהים! הנה הם, שני הכוחות המנוגדים, נצח ודממה. הם שומרים על איזון היקום. אם אצליח לספוג את האנרגיות האלה, אוכל להתאחד עם הלג'י, ויחד נוכל לכבוש את כדור הארץ ואת וסטרויה. הכוח! אני מרגיש את הכוח! מצוין! הכוח! הכוח האינסופי שנבנה בתוכי! לא! מה קרה? עומס יתר של אנרגיה שלילית? אני לא שולט באיזון! יותר מדי? יותר מדי? לא! אין מספיק אנרגיה חיובית! מאבד שליטה! לא!
נגה! זה בטח בגלל נגה! מה דארקוס בקוגן עושה במרחב פיירוס? וואו, זה ממש מוזר! זה כאילו מימד חדש ממלא את הבקוגן שלנו בעוצמה נוספת, ממש באמצע זירת הקרב! למה לבקוגן שלי יש להבות גדולות יותר? אף פעם לא... ונטוס. בעולם האש. פיירוס. נגה, חכה! אל תפריע לי, דרגו. למה אתה נחוש כל כך להשיג את כל העוצמה הזאת, נגה? אתה יודע שבסוף זה רק יוביל להרס המוחלט שלך. שקט! אין לך מושג מה אנחנו מרגישים באמת. אתה לא יודע כלום על העולם שלנו. אני מניח שאתם אלה שקידמתם את האיש המכונה מייקל. הייתי רוצה לדעת, איפה הצלחתם למצוא אותו? אתה יודע מה זה? זה שם! כן! הוא מוביל אל מקור כל הכוח! לאן? אל המימד של וסטרויה! וסטרויה! אני רוצה קרב חוזר! מה הסיפור שלך? אתה אוהב להפסיד? תשתוק כבר! או שנילחם או שהאגרופים שלי ידברו בשמי! כן! בקוגן! פתח זירה! בוא נעשה את זה! קרב בקוגן! בקוגן, עמוד! או לא! תגיד, איך הצלחת פתאום להשיג יצור מדארקוס? תחשוב על זה, ילד מעצבן! מה דעתך לקרוא לי אדון דארקוס? עשה לי טובה, השם היחיד שמתאים לך הוא אפס מאופס! לא ראיתי דבר כזה, הבקוגן שלי הרבה יותר חזק! זה היה ממש מוזר. מספיק עם השטויות! בוא נגמור את הקרב הזה! דארקוס, סטינגלש, גו! היי, שוג'י! מה קרה לדיבורים שלך? אתה מפחד שהסטינגלש הרזה שלך לא יעמוד בלחץ? קלף פקודה! קרב רביעיות, אפל! עכשיו! תתכונן, שוג'י, כי עוד כמה יצורי בקוגן הוזמנו למסיבה שלנו. קלף היכולת שלי משתנה. אוי! וואו, זה קלף דרגונויד, לא? וואו, אלה בדיוק אותם יצורים שראיתי בחלום שלי. אתה מוכרח להתעשת. מה? מי אמר את זה? זה היית אתה? קורע הפחד, צא מזה! האנרגיות של ליבת הדממה השתלטו על כוחות ההיגיון שלך. אין מצב שאני מדמיין את כל זה. העוצמה שלו גוברת. דרקון מחוזק! אתה בסדר? הפסדתי שוב! אני לא מבין. חשבתי שבקוגן הוא רק משחק. יש כאן עוד משהו, ואני מוכרח לגלות מה זה.